ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו מתקרבים ממש לפורים. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, יהיה רצון שגם כולנו יהיה את כל הדבר הזה, כן תהיה לנו. אנחנו נדבר היום קצת מעניין פורים, ונראה את אחד הדברים החשובים שיש במגילה, זה נושא האחדות. כולם מדברים עליו, כמה חשובה האחדות, ישנו המחנה מפוזר ומפורד, לך כנוס את כל היהודים, מילה מפורסמות. נסתכל משהו מיוחד שיש במגילה הזאת, זה החיבור שיש בין שבט בנימין, איש ימיני, לבין שבט יהודה, איש יהודי. אנחנו קוראים לכולם, כל מי שיהודי בימינו, קוראים לו יהודי. אבל בגמרא, הגמרא שואלת, איש יהודי משבט יהודה, איש ימיני משבט בנימין. תחליט, משבט יהודה או משבט בנימין. והגמרא אומרת כמה תירוצים שכולם באים להסביר איך זה יכול להיות. ואומרת, תירוץ ראשון, שהיה לו חיבור מסוים בנפש, מידות, מוכתר בנימוסו. גם מתנהג כמו אנשי שבט יהודה, וגם כמו אנשי שבט בנימין. כישרון מיוחד היה לו. יש גמרא אומרת, לא, אמו הייתה מבנימין, ואביו מיהודה. חיבור מסוג אחר. יש פירוש אחר בגמרא שאומר שמי שתרם את עובדת היותו של מרדכי בעולם, זה גם שבט בנימין וגם שבט יהודה. שבט בנימין, שהוא שבט בנימין. שבט יהודה, זה קשור לשולשלת שלו. מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. שמעי הוא דמות מפורסמת. שמעי, אנחנו מכירים אותו, שהוא היה הרב של שלמה המלך. שלמה היה חכם מכל אדם אשר על פני האדמה, נכון? כך כתוב על שלמה המלך. חוכמה מיוחדת. חכם מכל האדם אשר על פני האדמה. ולאדם הזה היה רב, קראו לו שמעי בן גרה. עכשיו, לשמעי הזה יש הרבה סיפורים. כשלדוד המלך היה מרידה, שאבשלום מורד בו, אז כשהוא בורח לעבר הירדן, שמעי תופס אותו בדרך ומקלל אותו ואומר לו, צא, צא איש אדמים. ובאים בני צוריה, אומרים לדוד, נהרוג אותו. מה זה, ככה יקלל אותך? ננצל את הרגע שאתה חלש, אבשלום מורד בך וככה הוא מקלל. אמר להם, אל תעשו לו כלום. השם אמר לו כלל. מה זה השם אמר לו כלל? זה לא הלכה. אדם הולך, אדם נוסע עם אוטו בכביש. ומישהו יתנגש בו. יתוב אותה פטור, השם אמר לך, יתנגש בי. אין דבר כזה. יש שולחן ערוך, הלכות. אדם הולך ברחוב, מישהו קילל אותו. שלם. כמו כל ההלכות של פיצויים, מה זה? אדם ביזה אותו, זרק עליו אבנים. מה זה השם אמר לו כלל? אבל דוד מוותר לו לשמעי, וגם כשדוד מנצח את אבשלום, אז כתוב ששמעי בן גרה בא לקבל את פניו, ואומרים לו, יואב בן צוריה, מה זה? אחרי שהוא ביזה אותך, פתאום הוא מתחנף. הגמרא אומרת שדוד אומר, תשאירו אותו, אל תעשו לו כלום. אל תעשו לו כלום. ושמעי הזה בסוף, כשדוד נפטר, הוא מצווה את שלמה, אומר לו שלמה המלך, אתה שלמה, תיזהר. תיזהר משמעי, הוא מסוכן. הוא מסוכן, יכול לעשות לך נזק. תיזהר. ושלמה באמת כתוב ששלמה אומר לו, אני מזהיר אותך, אל תצא מירושלים. ושמעי יוצא מירושלים,
שלמה הורג אותו, כתוב, ותיקון מלכות שלמה. מלכות שלמה, אחרי ששימי היה מרדן, כן? מרדן, כמו שרואים בשם של מרדכי. מורד המלכות. וכל עוד הוא היה קיים, מלכות שלמה לא הייתה יציבה. אבל זה צד אחד. צד שני של שימי, שהוא היה רבו של שלמה המלך. תחשבו איזה חכם הוא היה. גם חכם כזה, וגם מורד המלכות. יותר מזה, אומרת הגמרא, כל זמן ששימי היה קיים, שלמה לא העיז לשאת את בת פרעה. לעולם יגור אדם במקום רבו, שכל זמן ששימי קיים, שלמה לא העיז לחתן עם בת פרעה. פסוק אחד אחרי שכתוב ששלמה הורג את שימי, פסוק אחד אחרי זה, שלמה מתחתן עם בת פרעה. אז שימי טוב או שימי רע? שימי זה, יש לו גם כוח כזה, וגם כוח כזה, ואנחנו נראה תכף שזה לא בא רק שימי, אלא זה כל שבט בנימין. שכשהוא טוב, הוא הכי טוב שיש. כשהוא מחובר עם עם ישראל, כשהוא מחובר עם שבט יהודה, שכינה בחלקו. קודש הקודשים בחלקו של בנימין. ידיד השם, בין כתפיו שכן. וכשהוא לא טוב, כשהוא מנותק, הכי גרוע שיש. פילגש בגבעה. ולא רק. וזה כל העניין של עמלק. אם הוא מפריד אותו, אם מפרידים את השבטים, יוצא האסון הכי גדול. אם מחברים אותם, יוצא את הברכה הכי גדולה. זה כל הסיפור. כל הסיפור של המגילה, זה החיבור בין איש ימני לאיש... בין איש ימני לאיש יהודי. היכולת לחבר בדמות אחת את שני הכוחות, משתי המשפחות, זה מועיל. זאת אומרת הגמרא, העובדה שדוד לא הורג את שימי, עד שנולדים ילדים, וצאצאים, ובסופו של דבר, הוא יודע שנולד ממנו כבר מרדכי, ונולדת ממנו אסתר, אז הוא אומר, אוקיי, עכשיו אתה יכול, הוא אומר לשם, עכשיו אתה יכול להרוג אותו כדי שלא, ימרוד לך במלכות, יעשה לך כמו שהוא עשה לי. אתה רך וצעיר, אני חזק, כבר מבוגר, כבר מולך הרבה שנים, ועם זאת, שמעי כמעט מוטט לו את המלוכה. שמעי היה אדם משמעותי מאוד. תחשבו איזה חוכמה הוא היה לו, איזה חוכמה, איזה מעמד היה לו. כשדוד חוזר אחרי ניצחון מרד אבשלום, שמעי בא עם 1,000 אנשים. 1,000 אנשים לקבל את פניו של דוד. אומרים לו, מה זה חדש? לא שכחנו מה עשית לי לפני כמה ימים. לא שכחנו. ודוד אומר, תשאירו אותו. אז בזכות זה שדוד ראה ברוך קודשו, שעתיד לצאת משמעי מרדכי, מכוח המרידה הזה, צריכים את הכוח הזה בעם ישראל. צריכים אותו, אבל צריכים אותו מופנה בכיוון נכון. ואיפה זה מופנה בכיוון נכון? אצל מרדכי. הוא מורד באמן. הוא לא קורא, לא זנה ולא זע ממנו, כלום, אפילו כלום, שום דבר, אפילו לא זז. שום תזוזה. זה המהות של מרדכי, כלום, שום כניעה בכיהוא זה. בכיהוא זה, שום כניעה. מול המן, מול עמלק, מול כלום. אני סיפרתי לכם פעם את הסיפור ששמעתי, שהיה עם הרב עליו השלום, שפעם אחת הרבנים הראשיים הלכו להיפגש עם האפיפיור.
אז הוא אמר, תגיד להם, שיזהרו לו להוריד את הראש. כך הוא אמר לי. שיזהרו, כלום, לא להוריד את הראש. תגיד להם, הוא אמרתי, שקשרו מקל שמטטה בגב שלהם. שירה, ככה, אל תוריד אפילו את הראש ככה, כלום, בשום אופן. בשום פנים ואופן. לא להוריד את הראש. אז כשהם חזרו, אמר לי אחד מהם, הגב שלי כואב מרוב שעמדתי ככה. זה מרדכי, ולא נע, לא זה ממנו, כלום. זה הכוח הזה. והכוח הזה של שמעי מתגלה אחר כך אצל מרדכי, אבל הפעם בכיוון נכון. למה? כי זה מחובר. איש יהודי, איש ימיני. אצל שמעי זה לא היה מחובר. הוא היה מנותק. אז, אבל כשהיה מחובר, כל זמן ששמעי קיים, שלמה לא נושא את בת פרעה. כשזה מחובר בצורה הנכונה, זה מבורך. כשזה לא מחובר, זה סכנה. ולכן החיבור הזה כל כך משמעותי. כל כך משמעותי. כמה החיבור הזה משמעותי. יש גמרא במסכת זבחים, שאומרת על דואג ואחיתופל שהתקנאו בדוד. על מה התקנאו בו? על מה התקנאו בו? שהוא מצא את מקום המקדש. מה המיוחד במקום המקדש? כתוב שלא ידעו איפה זה נמצא. כי התורה אומרת, קים אל המקום אשר יבחר השם. איפה זה המקום אשר יבחר השם? לא יודעים, אז מה אומרת כתוב, וקמת ועלית. מקום שצריך לעלות אליו. אז איפה זה וקמת ועלית? עד ימי דוד לא ידעו. ידעו ששם הייתה עקדה, ידעו ששם יעקב חלם את הסולם, שם השם הבטיח לו, שם השם נשבע לאברהם, בי נשבעתי ליום השם. שם אברהם אומר, זה יהיה בית אלוקים. יעקב אומר, זה יהיה בית אלוקים. כן? אברהם אומר, השם יראה, שם, פה, אומר התרגום, פיה בית המקדש. שם אדם הראשון הקריב קורבן, שם נוח הקריב קורבן. אבל לא ידעו איפה זה. מי ידע? דוד, איך ידע? אומרת הגמרא, שכתוב, בתיאור המסע, הגבולות של ארץ ישראל, יש מקום שכתוב עלה וירד, מקום אחד כתוב עלה ולא ירד, וזה כאן, באזור, בירושלים. אומרת הגמרא, חשבו שזה פה בליפתא. כן, ליד ליפתא, המקום שאנחנו נמצאים פה באזור הזה, רוממה מה שנקרא, מקום הגבוה. כן? חשבו שזה המקום הזה, אומרת הגמרא, לא. זה לא כאן. למה לא כאן? אם כתוב בין כתפיו שכן, וכתוב, ונם צנוע באפרטה, זה מחובר לאפרט, שזה שייך ליהושע, ובאמת המקום המיוחד של בית המקדש, איפה הוא? המקום שהוא בתפר שבין יהודה לבנימין. שהסנהדרין נמצאים בחלקו של יהודה, וקודש הקודשים בחלקו של בנימין, ויש איזה קו כזה שמחבר אותם, וזה המקום המדויק. יודע דוד המלך שהחיבור הזה, זה המפתח. החיבור הזה זה המפתח. לדעת לחבר בין יהודה ובנימין, איש יהודי ואיש ימיני, זה המפתח. ואני רוצה לומר לכם, יש נבואה, כולנו מכירים אותה, אנחנו קוראים אותה באחת ההפטרות של השבטים שהם ספר בראשית, על עץ יהודה ועץ אפרים, שיהיו עץ אחד בידיך, ויגש. אז שמה, מי שמסתכל, רואה שיחזקאל מסביר שהחיבור הזה מביא 12 מעלות. אקרא לכם אותם. הראשון אומר, הסיפור הוא שם, שם כתוב ש קח לך עץ אחד, וכתוב עליו ליהודה ובני ישראל חבריו, ולקח עץ אחד, וכתוב עליו יוסף, עץ אפרים וכל בית ישראל חבריו. וקרב אותם אחד אל אחד, והיו לאחדים בידיך. ואז מה זה יקרה? מה יקרה אם אתה מחבר אותם? אז הוא אומר, קודם כל, קיבוץ גלויות. הנה אני לוקח את בני ישראל מבין הגויים אשר הלכו שם, וקיבצתי אותם מסביב, הבאתם על אדמתם, ועשיתי אותם גוי אחד בערי ישראל.
ומלך אחד יהיה לכולם. ולא היו עוד שני גויים, ולא יחסו את שני המלכות עוד. כמו שהיה בזמן בית ראשון. שניים, לא יהיה עבודה זרה, ולא יתמו עוד בגילוליהם ושיקוציהם בכל פשעיהם. והושעתי אותם מכל משבותיהם אשר חטאו בהם. כל מה שהעבודה הזרה שלמדו, לא יהיה. אחר כך כתוב, וטיהרתי אותם. גם אם מפסיקים לעבוד עבודה זרה, עדיין נשאר רשימו מהעבודה זרה. אומר השם, טיהרתי אותם. עוד אני, והייתי להם לאלוהים, והם יהיו לי לעם, ועוד. ועבדי דוד מלך עליהם, ורואה אחד יהיה לכולם, לא יהיה שני מלכים. ועוד, ישמרו מצוות, ובמשפטה ילכו, וחוקותה ישמרו, ועשו אותם. ועוד, לא יעזבו את הארץ יותר. וישבו על הארץ שנתתי לעבדי ליעקב, אשר ישבו באבותיכם, וישבו עליה אמה ובניהם ובני בניהם עד עולם. שמיני, יהיה להם שלום, וחרתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם. עוד ריבוי ונתתי והרביתי אותם. עוד מקדש, הכל בגלל החיבור הזה. החיבור בין בני לאה ובני לאה ובני רחל. נתתי את מקדשי בתוכה לעולם. ועוד תשרה להם שכינה. והיה המשכני עליהם, והייתי להם לאלוהים וימילו לעם. ועוד, קידוש השם עולמי. וידעו הגויים כי אני, אדוני, מקדש את ישראל, בהיות מקדשי בתוכם לעולם. 12 דברים, הכל כתוצאה מהחיבור שבין בני רחל לבני לאה. איך תזכרו את זה? ראיתי בספר של החתן של הרב יוסי, הרב סופר, זה מגילת אסתר עם פירוש של הגמרא ועם כל מיני פירושים. הוא הביא פה איזה פירוש יפה, ממש שווה זהב. הוא אומר, מרדכי בגימטריה, רחל לאה. מרדכי, 274, בגימטריה, רחל לאה. תבדקו, בדקתי. מרדכי מחבר את בני רחל ובני לאה. איש יהודי, איש ימני. מחבר את שניהם יחד, וזה הכוח של הניצחון. כל מה שתיארתי מקודם, מה שכתוב ביחזקאל, זה בדיוק מה שהיה בזמן דוד, בזמן מרדכי, אחרי שהם הקימו את הבית השני. לא היו מפוצלים לשניים, כמו שהיה בבית ראשון, מלכות יהודה ומלכות ישראל. הייתה מלכות אחת. וזה היה כוחם. וברגע שאת השנאת חינם, התפרקו. תכף מסביר המהר"ל, עיקר הכוח שהיה בבית שני, זה האחדות. זה הכוח שיחזיק אותו. כשלא הייתה אחדות, הוא התפרק. הזכרנו על הכוח הזה שיש לשבט בנימין, שהוא יכול הכי הרבה לעלות והכי הרבה לרדת, הכל רמוז בשם שלו. כולנו זוכרים שכשהוא נולד, אמא שלו קוראה לו בן עוני. מה זה בן עוני? בן צערי, כך מסביר רש"י. ואביו, מה קורא לו? בנימין. מה זה בנימין? אומר רש"י, בן ארץ ישראל. למה? שהיא בדרום של מקום שהיה שם יעקב, לבן, נכון? דרומית. היא דרומית, דרומית, דרום מזרח אמנם, אבל הוא מתייחס דווקא לדרום. הוא בן כנען, הוא בן ארץ ישראל. הוא באמת, בנימין הוא היחידי שנולד בארץ ישראל. הרמב"ן אומר, מה זה בן עוני? בן כוחי. עוני זה גם צערי, אבל עוני זה גם כוחי, כמו ראשית עוני, כן? אז הוא לא רצה יעקב לקרוא שם שונה מהשם שקוראת לו רחל, אז הוא קורא לו בן ימין, הכוונה, ימין השם עושה חיל, כן? אבל יש לו שני שמות, ורש"י כותב שלפעמים שבט בנימין מגיב כמו בן עוני, ולפעמים כמו בן ימין. איפה הוא מגיב כמו בן ימין? אז אמרנו, קודם כל, כתוב עליו בן כתפיו שכן, שהוא מקום השכינה. אבל לא רק. גדולי תלמידי החכמים שבעם ישראל היו משבט בן ימין. אמרנו, קודם כל, שמעי בן גרה, נכון? אבל לא רק שמעי בן גרה. גם מפיבושת. מפיבושת כתוב, הגמרא אומרת, שהוא היה הרב של
הרב של דוד המלך. על הפסוק בגמרא, על הפסוק שומרה נפשי כחסיד אני, אומרת הגמרא שבכל מקום שהיה לדוד ספק היה שואת מפיבושת, יפה דנתי, יפה זיקיתי, יפה חייבתי, ולפעמים היה אמר לו, לא, אתה היית, והיה מבייש אותו. מה? הוא המלך, מפיבושת, כמו שאנחנו יודעים, היה הבן של יונתן. אחרי ששאול נהרג במלחמה, אז דוד רצה לגמול חסד עם יונתן, חיפש, ומצא שליונתן היה בן שקורא לו מפיבושת. והוא אוסף אותו, ואומר לו, בוא אתה תאכל על שולחני. ודוד רואה, תוך כדי שהוא מביא אותו על שולחנו, שהוא תמיד חכם גדול, עצום. והוא האורח של דוד, כן? אבל הוא הרבה יותר מדוד המלך בחוכמה. זה לא במקרה, הוא נכד של שאול המלך. כתוב, בחור וטוב, אין טוב ממנו בכל ישראל. אין איש טוב ממנו בכל ישראל. אז גם הנכד שלו היה כזה. תלמיד חכם עצום. ודוד מחזיק אותו על שולחנו. עכשיו, מאיפה בא להם החוכמה הזאת? זה בא מבין כתפיו שכן. מה זה בין כתפיו? קודש הקודשים נמצא בחלקו של בנימין. ידיד השם. יש להם עוצמה גדולה. לא רק שזה השכינה בחלק נחלת בנימין, זה משפיע על כל שבט בנימין. וכל שבט בנימין זוכים ללמוד תורה, אם מנצלים את כוחם בצורה נכונה, ללמוד תורה בעוצמה שאין כדוגמתה. עוצמה פלאית. עוצמה פלאית. ואז יש כתוב שכשמורד אבשלום, אז היה שם אחד ציווה, עבדו של מפיבושת, הוא מסכסך בין מפיבושת לבין דוד. הוא אומר לדוד, מפיבושת לא בא איתך, מפיבושת היה נכה. הוא לא בא איתך כי הוא הולך עם אבשלום. אומר דוד, ככה? אני מנשול אותו מהירושה שלו. כשדוד חוזר, אומר לו מפיבושת, למה לא באת איתי? מה, מרדת בי? אומר לו, לא. העבד לא נתן לי לבוא, אני לא יכול ללכת לבד. הוא אומר לו, לא, זה לשון הרע מה שהוא סיפר לך. אומרת הגמרא, דוד לא ידע מה נכון, מה לא נכון. אמרת, אתה יודע מה? מספק, אתה וציווה תחלקו את השדה. אומרת הגמרא, זה גמרא לקרוא אותה ולבכות. אומרת הגמרא, בשעה שאמר דוד, אתה וציווה תחלקו את השדה, יצאה בת קול ואמרה, ואמרה, רחבעם ויורבעם יחלקו את הממלכה. כי בחיבור הזה, שיש בין יהודה לבין בנימין, תלויה הגאולה. יש משהו במפיבושת אין לך, דוד. יש משהו בשמעי שאין לך, שלמה. יש משהו בהם, שאין לכם אותה. אתם לא יכולים בלעדיהם. אז נכון, יש מעלה לשבט יהודה, גור אריה יהודה, יש כוח בשבט יהודה מיוחד, פלאי, מלכות בדוד, ודאי. אבל מלכות בדוד חייבת לידה את בנימין. ובלי בנימין, היא עושה שטויות. וכשדוד מזיז את מפיבושת הצידה, הוא למעשה מחליש את הממלכה וגורם עליה כליון, גורם עליה פירוד, גורם עליה חורבן, וזה נורא והיום. יש עוד כוח לשבט בנימין, פילי. גיבורים, אי אפשר בכלל לתפוס. אי אפשר בכלל לתפוס את הגבורה שלהם. כתוב עליהם, כולם מכירים, 700 איש, בחור, איתר יד ימינו, כל זה קולע באבן לחוט השערה ולא יחתי. והגמרא אומרת, על יוסף כתוב, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, ויאמר יעקב אל לבן, שלחני לך למקומי ולארצי. וכשה הגמרא, מה קרה כשנולד יוסף? אמר, יעקב אבינו,
שאין זרעו של עשיו נמסר אלא ביד זרעו של יוסף, שנאמר והיה בית יוסף בית יעקב אש ובית יוסף להבה ובית עשיו קש. יש להם כוח להכניע את עשיו. במדרש כתוב אמר רבי פנחס בשם רבי שמעון בר נחמן, מסורת היא שאין עשיו נופל אלא ביד בניה של רחל. כן? וגמרא מקשה, איך אתה אומר שבלי בני רחל אי אפשר להכניע את עשיו? איתווה, ויקם דוד מהנשף עד ערב למחרתם. אמר לה, דאקריך נביא אלו, אקריך כתובה. מי שלימד אותך נביאים, לא לימד אותך כתובים. כתוב שבצבא של דוד היה אנשים משבט מנשה, בלכתול ציקלג נפלו עליו ומנשה, עדנה ויוזבת וידיאל ומיכאל ויוזבת. קיצור, אשר, ראשי אלפים אשר למנשה. מקשה הגמרא, עוד קושיה, שבני שמעון הלכו להר סעיר, אנשים 500, ופלטיה ונעריה ורפיה ועוזיאל בני אישי בראשם, ויקו את שירית הפתע של עמלק בשושן עד היום הזה, אז איך הם יקו בני שמעון את עמלק? אומרת הגמרא, אישי מבני מנשה. מסביר אחידה, היום הזכרה שלו, זכותו תגן עלינו ועליכם. אומר אחידה, פתח עיניים, יש פסוק על זה. אומר הדבורה בשירה הדבורה, מיני אפרים שורשם בעמלק. מי שמכה את עמלק, מאיפה הוא בא? מאפרים. עמלק אחריך, בנימין בעממך. מבנימין. דיינו, מבני בנימין, מבני יוסף, אפרים ומנשה. מינים מחיר יחדו מחוקקים, ומזבולון מושכים בשבע סופר. מחיר זה גם כן ממנשה. מהכוח הזה, הם אלה שיודעים להכות את עמלק. אתה צריך אותם, דוד. בלעדיהם אתה לא יכול, לא יכול להכות את עשיו, לא יכול להכות את עמלק. אתה לא יכול בלעדיהם. יש להם כוח מיוחד. ולכן, משה בוחר את יהושע להילחם בעמלק. למה? כי הוא משבט אפרים. ושאול, מבנימין, הוא מכה את עמלק. אומר לו שמואל לשאול, לך תכה את עמלק. אתה יכול להכות אותם. אף אחד אחר לא יכול להכות אותם. אתה מהשבט החזק. ולכן אומר אחידה בשם הרב החסיד, רבי אברהם בן אשר, לכן בנימין, לכן מרדכי, הכה את המן. כי הוא משבט בנימין. אלה יודעים להכות. יש להם כוח. יש להם עוצמה. הר המוריה זה הר שמטיל מורה על אומות העולם. זה הכוח. עוד כותב אחידה בחומת ענך, אומר, כתוב על יהושע, לך והכית את עמלק והחרמתם את כל אשר לו. אז הוא מקשה, לך והכית, שון יחיד, נכון? והחרמתם, שון רבים. אז הוא כותב, דכל שיש מלחמה, במלחמה מבני בניה של רחל, סגי, מספיק שיש אחד, יהושע, להיות נופל אף בידי אחרים שלא יבן, כי הוא מלמד את כולם איך להתנהג. יהושע, יש לו את הדרך, כולם אחריו. אז גם אם כולם לא משלום מבני רחל, אם יש לך אחד כמו יהושע מבני רחל, או אחד כמו מרדכי מבני רחל, כל העם הולך אחריו, עם מרדכי, נכון? כל העם הולך אחריו, כולם הולכים אחריו, מנצחים. אז יש לנו כוח מיוחד. בשבט הזה, שבט בנימין, גם כוח פלאי של תורה, וגם כוח פלאי של, של גבורה. ששניהם זה הר המוריה. מה זה הר המוריה? הר שממנו יוצאת מורה, יוצאת הוראה לעולם, תורה, והר שיוצא ממנו מורה לעולם, פחד. זה שני שמות של הר המוריה, ככה גמרת הגמרא. וזה שני הכוחות של שבט בנימין. אבל זה כשהוא מחובר. כשהוא מחובר זה ככה, כשהוא לא מחובר, רחמנות. רחמנות. הדוגמה המפורסמת היא כמובן פילגש בגבעה. פילגש בגבעה, כל מי שקורא את הסיפור, מרגיש כמו סדום ועמורה, השם ירחם. איפה זה היה? גבעת שאול. פה. השם ירחם. נורא והיום.
נורא והיום הדבר הזה. אחר כך, יש מלחמה בין שבט בנימין לשאר השבטים. שבט בנימין 26,000 איש עולף חרב, שאר השבטים 400,000 איש שולף חרב. אין יחס בכלל, נכון? מי נצח? 26,000 או 400,000? מלחמת אחים. ביום הראשון, ויצאו בני בנימין מן הגבעה וישחיתו בישראל ביום ההוא 22,000 איש ארצה. 22,000 הרוגים ביום הראשון מבני ישראל. השבט הזה, החלש, כשהוא נלחם בישראל, הוא מסוכן ביותר. ביום השני, וישחיתו בני ישראל עוד 18,000 איש ארצה, כל אלה שולפי חרב. 40,000 איש הרוגים ביומיים. מלחמה מטורפת. על פילגש בגבעה. ביום השלישי, בני ישראל מתגברים. והם מקים בבנימין 25,000 ו-100 איש, כל אלה שולף חרב. ואחר כך, הם הולכים להשמיד את כל שבט בנימין. מאיש ועד אישה. 600 איש מצליחים לעלות לסל הרימון, אף אחד לא מצליח להגיע אליהם. ואז בני ישראל נשבעים שאף אחד לא יתן להם אישה. מרוב כעס. שם שמיים, נכון? אחר כך הם מבינים את גודל הטעות. מה? לכן אנחנו הולכים להשמיד את שבט בנימין? עם ישראל יכול להתקיים בלי שבט בנימין? לא יכול להתקיים בלי שבט בנימין. זה שבט מיוחד. אי אפשר להתקיים בלעדיו. אז הם הורגים את אנשי יבש גלעד, לוקחים משם 400 נשים, פותרים בעיה ל-400 לתוך ה-600, ואחר כך אומרים להם, תקשיבו, יש לנו פתרון בשבילכם. תחטפו 200 הנוספים, יחטפו נשים. אומרת הגמרא, כולם מכירים את זה, אבל זה לבכות מה שאתה קורא. אמר רבי שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כטו באב ויום הכיפורים. למה טו באב? כי ביום הזה הותר שבט בנימין לבוא בקהל. מצאו פתרון שנאמר, אנחנו, איש ממנו לא ייתן ביתו לבנימין לאישה, אבל בנינו יכולים לתת להם את ביתם לאישה. זאת אומרת, זה בן עוני, זה בן צערי. יש עוד דוגמה, כשבני ישראל נמצאים בשנה 40 ליציאת מצרים, אחרי מות אהרון, אהרון הוא מחבר את עם ישראל עם הענן, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות המקרבה, הוא ידע לחבר את עם ישראל, אהרון. כשאהרון מסתלק באלף אב, יש אבל 30 יום עד אלף אלול, בא עמלק, הוא רואה פירוד, נכנס, זה מלחמת ערד, כן? נחש, ערוד. באו ונתגרו בהם, וביקשו ישראל לחזור למצרים, אומרת הגמרא בירושלמי, ונסעו לאחוריהם 8 מסעות, ורץ אחריו שבט בנימין, שבט לוי, והרג מהם 7 משפחות. מי זה 7 משפחות? 5 מבנימין, 1 משמעון ו-1 מגד. ואף מהם נהרגו 4 משפחות משבט לוי. כן? והם מחזירים אותם חזרה למסלול. אומר רש"י, כאן נתקיימה מקצת נבואת אמו, שקראתו בן עוני, בן ענינתי, ובפילגש בגבעה נתקיימה כולם. זה מה שקורה כשהם לא מחוברים. כשהם לא מחוברים, בפילגש בגבעה, או בסיפור הזה של מיטת אהרון, אומרת הגמרא, אז התאבלו על פטירתו של אהרון. אז הבינו את הבעיה. פתאום קולטים, אז מה קורה? מה אהרון עושה לעם ישראל? איך הוא מחבר אותם? איך הוא מצליח לחבר את שני הקצוות האלה של יהודה ובנימין? שכשהם לא מחוברים, בני לאה ובני רחל זה אסון. כשהם מחוברים, הם מנצחים את כולם. הם מנצחים את כולם. זה הנבואה של יחזקאל שקראנו בהתחלה. על עץ אפרים ועץ יהודה כשהם ביחד, או חלילה כשהם בנפרד, וזה הכוח של מרדכי היהודי.
הכוח לחבר את עם ישראל יחד. ראיתי בחוברת של הרבי דוד אמיתי, שהוא כותב, שהמלאק בא ניחם ישראל ברפידים, ברפידים כתוב בתורה בלי יוד, יוד אחת זאת אומרת, גימטריה פורים. כן? זה העניין של פורים. זה הכוח המיוחד. כן? אנחנו בהמשך השיעור נעסוק קצת בהלכות פורים, מאוד חשובות. להזכיר, אנחנו תענית אסתר, לא לשכוח, כתוב ששקליהם קדמו לשקליו. השקלים שלנו הם אלה שקודמים לשקלים של המן. זה לא סיפור היסטורי, זה גם סיפור עכשיו. יש לנו לצערנו הקירב גם היום סוג של עמלק, איראן, שהיא על עמך יערים וסוד, והתייעצו על צפוניך, אמרו לכון הכחידי מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד, הם אומרים את זה מפורש, בלי לגמגם, והם סוג של מתאבדים, מתאבדים, שירים, לא אכפת להם כלום, כמו עמלק, יהיה להם פצצה, המשוגעים האלה מסוגלים לראות אותה בלי לחשוב בכלל, משוגעים, פשוט משוגעים. מתאבדים, כמו המלאק, קופצים לתוך האמבט יערות תחת. אנחנו צריכים לדעת להתפלל בתנית אסתר על העניין הזה. העניין הזה עצמו. הייתה אמורה להיות תפילה מחר בכותל, אבל ברוך השם, הקדוש ברוך הוא ישפה לנו שלג. בחינת אם יהיו חטאיכם כשנים. איך? אמן. כשלג ילבינו. הקדוש ברוך הוא חס על עם ישראל, אומר, רציתם להתפלל בכותל, לעשות תפילה גדולה, מספיק שרציתם, אני כבר שילט את העניינים. כשלג ילבינו. אבל, כמו שכתוב אצל מרדכי היהודי, למרות שמרדכי רואה שמרדכי מרכיב אותו, שאמן מרכיב אותו על הסוס ברחוב העיר, וקורא לפניו ככה יעשה לאיש ישר מלך חפץ בעיקרו, אומרת הגמרא, אחרי הטיול הזה ברחוב העיר, מרדכי שב לסקוב לתניתו. הוא חוזר להתפלל. אנחנו מתפללים עד שרואים ישועה גדולה. עד שלא נראה את איראן נמחקת מהמקום. איך כתוב? כי שמוח כל הארץ שממה אעשה לך. שהקדוש ברוך הוא ימחה את כל קליפות הרשעה האלה, וכמו שאסתר עשתה, בלי שום סנטימנטים. מתקן את חטאו של שאול, שיריחם חמל, ריחם על, על הגג, שם ירחם, ריחם עליו. ריחם עליו, אמר, עשה קל וחומר. אמר, אמא, הגמרא אומרת, וירב ונחל, כולם מכירים. אמר, מה על גלה ערופה, אדם אחד שמת, אמרה תורה, צריך להביא עגלה ערופה, כל הנפשות האלה על אחת כמה וכמה. הוא לא, מה, אתה מתחכם על הקדוש, אתה יותר חכם מהקדוש ברוך הוא? אתה יותר חכם מהקדוש ברוך הוא? מה אתה, מה, זה מלחמה להשם. ברגע שהוכחד עמלק, מתקיים בנו, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. לא רק בעיה של עם ישראל. זה לא בעיה של עם ישראל. לא רק. זה הכרזת מלחמה בקדוש ברוך הוא. זה המלאק. כשהוא נמצא, העולם מתבלבל. אז אתה מרחם עליו? מה, אתה, זה מלחמה שלך? זה מלחמה על השם במלאק, באמצע אותך. אז אתה עושה קל וחומר? מה, אתה יותר רחמן מהקדוש ברוך הוא? ואת זה אסתר מתקנת. אסתר מתקנת את הדבר הזה בזה שהיא אומרת, היא נתן גם ליהודים גם מחר לעשות כדת היום. ולהורג בשושן עוד את כל אלה ש... כל הרופילין דבית עמלק.
כל השרים של עמלק, אלה שהתחברו ביום הראשון וחשבו, עבר הגזרה, הגזרה של המן הייתה רק י' ג', נכון? ואסתר אומרת למלך, נכון, נתת לנו רשות להתגונן ב' ג', י' ד' לא מתגוננים. י' ד' זה לא מלחמת הגנה. י' ד' זה מלחמת התקפה. ב' ג' היהודים התגוננו לשלוח חדר בקשה רעתם. י' ד' כבר לא היה בקשה רעתם, כי הגזרה שהייתה, שהתירה לגויים להרוג את היהודים, הייתה רק ב' ג'. והייתה, היה יותר לידים מתגונן, אבל זה כבר נגמר. מה י' ד' על מה? אומרת, אסתר, יש התגוננות, אבל יש עוד, בהניח השם לוקח עליך מכל אויביך מסביב, אנחנו צריכים ליזום מלחמה לתקוף אותם. לכן יש מקום שכתוב, כי תצא למלחמה לאויביך, תצא לשון יחיד, וכי תבואו מלחמה בארצכם, על הצער הצורה אתכם והראיתם אחרי תוצרות. אומרים בשם חידושי ערים, כשאתה יוצא, אתה כאיש אחד, המלחמה בשטח שלו, ומתנו השם לקחה בידיך. אבל כשאתם מפורדים, כי תבואו מלחמה בארצכם, אז המלחמה בשטח שלך. אתה צריך להראה בך תוצרות, על אותיכם ועל זבחי שלמכם. אנחנו צריכים להיות כאיש אחד בלב אחד, ונצח אותם. אחד מההלכות של מקרא מגילה, זה לקרוא אותה ברבים. הגמרא אומרת, מבטלים של בית רבי למקרא מגילה. מבטלים עבודה בבית המקדש למקרא מגילה. כהנים בעבודתם ולוויים בדוכנם, הולכים לקרוא מגילה. אז יש מי ששואל, אגב, מה הבעיה? בית המקדש, תאסוף את כל הלוויים והכהנים בעזרת נשים. תעשה שם מקרא מגילה. למה אתה לא עושה שם? למה בית רבי יעשו בבית המדרש של רבי מקרא מגילה? מה לא בסדר? יש הרבה תשובות בדבר. אחת התשובות, והיא החשובה, לקרוא מגילה ברוב עם. צריכים לקרוא מגילה ברוב עם. כן? כי נקהלו היהודים. אז גם מקרא מגילה צריך להיות בהתקהלות. נכון של ההלכה, גם אם אין לאדם, אין מניין, נמצא במוצב באיזה מקום, יכול לקרוא ביחיד, כן? עם ברכה. מספרים על הגאון מווילנה שהתאמץ בכל כוחו לקרוא דווקא בעשרה. אם כי להלכה, כמו שאמרנו, אפשר גם ביחיד. אז חשוב לעשות מקרא מגילה ברוב עם. אדם צריך להשתדל בנושא הזה ברוב עם. דבר שני, יש את השאלה, אם אדם יוכל לומר הלל, בדיוק נשאלתי על זה השבוע, אם אדם נוסע לאיזה מקום, אין לו מגילה. אין לו מגילה. נוסע לחוץ לארץ, למקום שאין שם מגילה. האם יכול לומר הלל? אז הבן איש חיים הביא בפשוט תורה לשמה, על אישה חירשת, שלא יכולה לשמוע מגילה, לא מאחרים. ומכיוון שמגילה זה לא חייב שמיעה. שונה משופר. שופר, אם אדם תוקע בשופר ולא שמע, נניח הוא תקע בשופר ארוך, הוא נמצא בחדר, התקיעה יצאת בחוץ, הוא לא יצא ידי חובה, למרות שהוא תקע, כי המצווה היא לשמוע כל שופר. אבל במגילה אתה מדבר על מקרא המגילה. אז אם אדם קורא ולא שמע, יצא ידי חובה. כן? אז אומר, יש לך רשת, שהיא לא יכולה לשמוע המגילה, ולא יודעת לקרוא. אבל הלל היא יודעת, האם יוצאת ידי חובה בהלל? כן? כי בגמרא, הגמרא שואלת, למה, האם חייבים לומר הלל בפורים? אז יש את הגמרא שלוש תירוצים מפורסמים, כן? ובגמרא אומרת, ומה מעבדות לחירות, אומרים שירה, ממיטה לחיים לכל שכן? אומרת הגמרא, התירוץ הוא, אחד, לא אומרים הלל על נשב חוץ לארץ, חוץ ממה שהיה בפסח. שניים, קריאתה זה הללה, המגילה זה כמו הלל. שלוש, עקדתי עבדי אחשוור אופנן. וכתוב במגילה, אבל לא עבדי השם. השאלה איזה תירוץ נכון. רמב"ם כותב, קריאת המגילה היא ההלל.
לפי זה כותב הבן ישראל בתורה לשמה, שאם היא לא יודעת, היא לא, לא יכולה לשמוע מגילה, היא לא יודעת לקרוא מגילה, אבל תעלה לדעת בעל פה, תגיד לפחות את העלל. כן? רק מה? בלי ברכה. האם מותר לאדם לצאת באמצע מקרא מגילה? אז כתוב בהלכה, יש פסוק אומר, ועוזבי השם יחלו. זה מי שיוצא באמצע קריאת התורה. השאלה אם זה גם לגבי מקרא מגילה. הגמרא אומרת שמגילה נקראת איגרת ונקראת ספר. יש לה שתי מדרגות. גם מדרגה כמו ספר תורה. ולכן חשוב שבמגילה יהיה עמוד. יש כאלה שקוראים מגילה בלי עמוד. בלי קרש שמחזיק אותה, כן? ספר תורה יש לו שני עמודים, אחד מימין, אחד משמאל. אבל מגילה, יש לו עמוד אחד, ויש לו דף חלק בהתחלה. אומר שולחן ערוך, כך צריך להיות, למה? כי נאמר על המגילה דברי שלום ואמת כאמיתה של תורה. כמו ספר תורה, יש לו דינים כמו ספר תורה. לא בכל דבר, לא לכל עניין, אבל עניין זה שצריך שם עמוד בהתחלה, כן. וגם עניין הזה שאסור לאדם לעזוב באמצע קריאת מגילה. צאת החוצה. רוצה לעשן, קר לו, רוצה לשתות משהו. לא, אסור לצאת באמצע מקריאת מגילה. יישאר עד הסוף, כן? עוד הלכה יש לגבי פורים. פורים, ילדים מתחפשים, תבוא עליהם ברכה. יש לזה הרבה סיבות, הרבה זה. האם מבוגרים הולכים בבגדים רגילים, כי זה יום חול שמותר בעשיית מלאכה, או אסור? אז כתוב, הבן ישחי כותב בספרו עטרת תפארת, שצריכים להחליף בגדיהם ולא יישארו בבגדי חול. אדם בפורים צריך ללכת עם בגדים מיוחדים. אל תתן לזה להרגיש יום חול. במיוחד שאנחנו יודעים שבהתחלה כשתקנו את פורים, תקנו אותו גם יום טוב. כך היה בשנה הראשונה. כך כתוב במגילה, שהיה יום טוב. אחר כך ביטלו את היום טוב, השאירו אותו משתה ושמחה. להלכה כתוב שעדיף לאדם לא לעשות מלאכה בפורים. כן? זה לא חובה, זה עניין של מנהג. אבל למעשה צריך לדעת שאדם צריך להשתדל כל ההשתדלות שהוא צריך לעשות כדי שלא תהיה לו מלאכה בפורים, כדי שאדם ילבש בגדים נעים, ופורים יודע להשם מגודל אהבת הנשק הקדוש ברוך הוא עשה לנו. מה? הכנות השבת מותר? זה ודאי שהכנות השבת מותרות, אבל צריך גם כן לדעת להשתדל להכין את ההכנות כמה שיותר לפני, כדי שיהיה לו את הזמן לשמחת פורים. לשבת, לשיר, לשמוח, לשמח את המשפחה. צריך לדעת שמצוות הפורים גם אישה חייבת. במיוחד שזה ביום שישי, שיש, כמו שאתה אומר, הכנות השבת, צריך לתת את הזמן ואת המקום גם לאישה וגם לילדים לשמוח. לא אגיד, אני אשמח, והם, לא. הלכה אומרת שאדם חייב, שאישה חייבת במקרא מגילה. כן? למה? כי הנס נעשה על ידי אישה, נקראת מגילת אסתר. וכתוב הבן ישחי, כל אדם אפי שקרא מגילה בבית כנסת, יקראנה בביתו בשביל אשתו, שלא שמעה בבית כנסת בשביל הבתולות ושאר אנשים. זאת אומרת, גם נערות חייבות במקרא מגילה. כהלכתו, מה זאת אומרת כהלכתו? לשמוע את הכל מתחילה ועד סוף, מי המשתה של אחשוורוש. גם משתה אחשוורוש הוא חלק מהנס. לא רק הסיפור של עשרת בני אמן. לא רק הסיפור של איש יהודי. בגמרא מחלוקת, מאיפה קוראים את המגילה. יוצאים בידי חובה, הלכה היא, את כל תוקף. כל תוקף, אומרת הגמרא, כל תוקף אחשוורוש. שם השם מתגלה במגילה, החל מהמשתה. מי המשתה שבו חור, כרפס ותחילת, אומר, מה אכפת לי מה יש? חור, כרפס, תחילת, אחוז בחבלי ווץ וארגמן, מה אכפת לי איך נראה את המשתה של המלך הטיפש הזה? את מי זה מעניין? אם שתו ככה או אכלו ככה? מה? משוגע. לא, אומרים לך, זה לא. אל תגיד ככה. אל תגיד. כתוב על אסתר שהיא
אמרה, הצילה מכלב נפשי. והסתלקה ממני שכונה, אמר שם בגלל שקראתי כלב, שזלזלתי בו. מסביר המהר"ל, מה הייתה הטעות שלה. היא אומרת, מה זה, זה מלכות, השם שם אותו למלוך. לבושתנו וחרפתנו. אנחנו לא רואים למלוך, כי חטאנו ונחרב הבית הראשון. אז הוא שם אותו, במקומנו. במקומנו שם אותו. הייתי פירוש, שאומר שכתוב על אחשוורוש, הוא לבש בגדי כהן גדול. מתי לבש בגדי כהן גדול? שמעתי מהרב דוד שפירא, דוד עמיתה אומר, כתוב בפסיקתא, שהרי הוא מונה 80 ומעט יום, זה המשתה הראשון, ואחרי זה עוד 7 ימים לבני שושן, נכון? מכיוון שהוא עושה את זה, את המשתה הזה, לכך שלא ייבנה בית המקדש, ל-70 שנה של עם ישראל, אז מתי מונים לעם ישראל 70 שנה? כתוב שמלכי ישראל מאלף ניסן, ומלכי אומות העולם מאלף תשרי. וכיוון שהוא מונה 70 שנה למלכות ישראל, אז זה מאלף ניסן. אם אתה מונה 180 יום מאלף ניסן, כל חודש 30 יום, יש מלאים, יש חסרים, אז 180 יום מסתיימים בג' תשרי. עוד 7 ימים, איפה זה נופל? יום כיפור? יום כיפור? ביום כיפור הוא לובש בגדי כהן גדול. למה הוא בגדי כהן גדול? הוא אומר, זה העבודה של היום, נכון? הכהן גדול, נכנס לקודש הקודשים. הוא משחק אותה כהן גדול, כלים מכלים שונים. נכון? הוא בא להגיד, אני איש השלום. אני עושה פה peace and love. כל אחד, כרצון איש ואיש. אני מאפשר לכולם לעשות מה שהם רוצים. כן? מרוב השלום והאהבה והאחווה והריאות והמתיקות והנחת, כן? והקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. והורג את אשתו. מה? לא מצא חן. לא הסכימה להתבזות באופן שהוא רוצה שתתבזה. זה יוצא מהשלום והאהבה והאחווה והריאות. מאוד מעניין להזכיר בדורנו את רוסיה, שקמה השלטון הקומוניסטי, על מה היא קמה? מה היה הדגל שלהם? שלום עולמי, אחווה בין כולם. אין עשיר ואין אני, כולם אותו דבר. כל אחד עוזר לשני. נתינה, חסד, ועם תלרחה כמוך, עולמי. נו, מה יצא משם? כמו משתי אחשוורוש. אתה מתיימר להיות כהן גדול, סטלין. מתיימר להיות איש השלום העולמי. שמש העמים. שמש העמים, שמש העמים זה לא במוסקבה. אורו של עולם זה בירושלים. אתה מנסה לקחת לך את ההילה של ירושלים. לכן, מה שהיה פורים של שושן עובר לפורים של ירושלים. מחזירים את המלוכה למקומה הנכון. אבל זה בדיוק מה שקורה שם. פלא גדול. זה 187 יום, יוצא בדיוק יום כיפור. מה הדין כשמישהו לא יודע לקרוא את המגילה בטעמים? אישה באה הביתה, בעלה עסוק, היא לא יודע לקרוא את המגילה בטעמים. או שהוא לא יודע לקרוא את המגילה בטעמים, רוצה לקרוא לאשתו, לא יודע לקרוא בטעמים. מה הדין? כן? ההלכה אומרת שאדם יכול לקרוא את המגילה בלי טעמים, ובלבד שלא יטעה בניקוד בדבר שהוא משמעותי. למשל, המולך מאוד עובד כוש, במקום המולך יקרא המלך מאוד עובד כוש, אז זה שינוי משמעות, כן? וכן על זה הדרך. לכן, מה שאדם צריך לעשות, יקרא במגילה כשרה כמובן, כן? וישים ליד זה מגילה מודפסת. יש לו ספק, יעצור, יסתכל במודפסת, ויחזור להסתכל אחר כך במגילה הכשרה. זה בסדר, אפשר, כן? רק שזה לא לקרוא מהמגילה המודפסת. להלכה, אם אדם נמצא בבית כנסת, ולא שמע איזה מילה מהשליח ציבור, ויש לו ביד מגילה מודפסת, תזכור את ההלכה הזאת, יכול לקרוא לרגע, שניים, שלוש פסוקים, במגילה המודפסת שלו,
את מה שהוא לא שמע מהשליח ציבור, כן? וירוץ מהר, יגיע למקום שבו נמצא השליח ציבור, ימשיך להקשיב ממנו. משפט אחד או שניים, אתה יכול לקרוא במגילה מודפסת, לא יותר, לא עניין שלם, כן? עוד חשוב, מה? מי שקורא בתעודת, ודאי שעדיף שלא יקרא. שליח ציבור, ודאי. בבית עדיף שיקרא. ואם יש טעות, תתקנו אותו. אבל מה עדיף לא יקרא? לא יקרא מגילה. זה חס שלום, אין דבר כזה. יש חובה, או שיהיה לכם מקום שיקרא, אבל לא שלא יקרא בכלל. כתוב למשה רבנו, שכשמשה רבנו התפלל מול המלך, כתוב שהיה לו שני סומכים, נכון? אהרון וחור, תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד, ומכאן שמקרא מגילה, מטרתו, עניינו, מחיית המלאק, ומטרתו גם לעודד אותנו לעמוד באותה שיטה, ובאותה דרך, גם אנחנו צריכים, נקעלו היהודים, עמוד לנפשם, ונוח מויביהם ורוג בסנאים, בלי למצמץ, אז גם אנחנו צריכים שלשליח ציבור יש שני סומכים, זה לא מעכב, אבל ככה צריך להשתדל שיהיה, כן? עוד כמה הלכות שחשובות, ככה בדקות האחרונות שכולנו מכירים. משלוח מנות. הרב תמיד היה מזכיר את שני הטעמים שיש במשלוח מנות. ופעם אני זוכר שהוא אמר לנו, 10 נפקמינות בין שני הטעמים. האם זה להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. ואז אתה יכול לשלוח גם ספר, או לשלוח אפילו בגד, או כל דבר אחר. או שזה כדי שיהיה לה סעודה. זה מה שאומר תרומת הדשן. שמשלוח מאוד שיהיה לה סעודה. אז הרב היה אומר, אם משלוח הסעודה, מה אתה שולח שוקולד? הוא אוכל סעודה בסרט, אתה שולח לו שוקולד חלבי. לא יועיל. השוקולד החלבי מועיל אם אתה רוצה שיהיה אחווה ואחווה. היה אומר, הרב צריך לנהוג לפי שתי השיטות. וכמה שמשלוח מנות בבסיס זה אחד, זאת אומרת, אתה שולח משלוח מנות אחד, זה עיקר המצווה. משלוח מנות, שתי מנות, איש לרעהו. לאביונים צריך שניים, אבל מנות זה אפילו אחד. לכן, לפחות אחד תיתן משהו שראוי לסעודה. לפחות אחד. ומאוד חשוב להקפיד עם משלוח מנות, אנשים לפעמים שולחים לחברים שלהם. ויש חשיבות מיוחדת לאדם, לשלוח דווקא למישהו שהוא ככה כל השנה קצת בחמיצות איתו. הזדמנות לתקן את המחלוקת, לתקן את הסכסוך שהיה, זה מאוד משמעותי. עוד נקודה, מתנות אביונים, תמיד הרב היה אומר, מחיר סעודה או יותר. אז יש כאלה שאומרים, טוב, סעודה, מה זה סעודה? לחמניה ולבן. אז הרב היה אומר, כשתאכל אתה לחמניה ולבן, תן לאחרים לחמניה ולבן. אבל לכל הפחות פלאפל עם שתייה, במינימום שזה נחשב סעודה, וזה במינימום, אבל באמת תן מה שאתה אוכל. כמה אתה אוכל, מה אתה אוכל, ברבורים, סלב, דגים, קרפיון, קציצות, ממולאים, מה שאתה אוכל תיתן כמה אתה לאחרים. תן ברוחב יד, אל תיתן, תיתן בצמצום ובקמצנות. ומי שיכול כבר מהיום לתת לשליח גבאי צדקה, שכבר עכשיו יאסוף את הכסף, כדי שיחלק אותו בו ביום לעניים, טוב. ואני אומר לכם, אחי ורעי, תנו למי שאתם מכירים, לא לכל מיני ארגונים וכל מיני עמותות, מי שאתה לא מכיר. הגמרא אומרת, לא נותנים, אלא לקופת צדקה שאחראי עליה כמו רבי חנה בן דוסה. מה הכוונה? אדם שאתה מכיר אותו, נאמן, שלא מזכיר, מעסיק בכסף הזה, מזכירות וטבחיות ורקחות ועופות וכו'. יש הלכה שאומרת שלא משנים ממעות פורים. אסור לגבי צדקה שאסף כסף לחלוקה בפורים, לא יכול לחלק אותה, נגיד, אני הכסף הזה אתן אותו לכולל, הכסף הזה אתן אותו לבית כנסת, לא. מה שגבית לצורך עניים בפורים, תן אותו לצורך עניים בפורים, אל תחלק אותו לדברים אחרים. ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו, לראות עין בעין, שנמחית כל הרשעה מעם ישראל, מהעולם, מתקיים בנו, והיה השם למלך לכל הארץ, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפתח עליהם תורה ומצוות שנאמר.
אדוני חפץ למען צדקו הגדיל תורה ויאדיר יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי בחי יכון וביום יכון ובחי דחו בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן ישמי רבה ברך ללם על מהמאיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלה שמי דקודשה בריחו אלא מן כל ברכתה, שירתה, לשבחתה ונחמתה, לאמירה בעלמא, ואמרו אמן, על ישראל ועל הבנה ותמידון וכל תמידי תמידון. דאזקין באורייתא קדיש, תעדי בהתראה, דימי בכל אתר ואתר. יהיה לנו לכל נחינה וחסדה ורחמים, מקדם הרי שמיה והרעה, ואמרו אמן. יש למה רבה משמיה, חיים וסבה וישועה ונחמה. שזבה רפואה ולא הסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו מכל עמו ישראל ואמרו אמן ששלום ימרו אמן וברחמה ושלום עלינו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן